בוקר טוב, פרי. ככה אני אוהב להתעורר. זה יהיה היום הכי טוב בעולם. כי בכל יום יש לנו עוד פלוס, נבלה אותו עם פלטיבוס. הוא יצור כזה מדהים, ממשפחת הדו-חיים. אורניטורינקוס אננטינוס, מחייך לשנינו בנימוס. החיים תמיד שמחים, כשהוא בין הסדינים. מצחצחים עוד שן, שמח. קושרים עוד צרוק, שמח. מסתרקים, שמח. בשבילנו הוא טוב, פינה רותח. עיניים נזיז, שמח. נשאף ננשוף, שמח. בכיסא נשב, שמח. במבט ירק טיפה, שמח. כל יום הוא כוח חלומי, כשהוא נמצא פה לצידי. במקור שטוח, אף פעם לא היסטרי. אף פעם לא היסטרי. הכי טוב עם פרי, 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 הכי טוב, רק רציתי שתדע פרי, איתך הכי טוב, איתך הכי טוב. בוקר טוב, בנים.